Shelly, my name is Masadash. מה קורה? איך המרגש? איך המספר תמידת זהות שלך? לא אומר אותו במידיים תקילה אותי, בדרך כלל לא משנה הרסתי את הגיב, אני חייב לסיים אבל לא משנה, מחליק את זה אתה רואה שזה מצולם אוקיי, איזה שאלה אתה הולך להשאיר לנו? ממדו סליחה? ממדו ממדו אתה על זה? אוקיי חברים יקרים, בואו בבקשה ניתן למחיאות כפיים ממדו, מי לנו ממדו? שמשיר לשיר אתם פשוט משאירים אותי בלי מילים, אין ספק יש לנו כאן